חננאל. כל כך קשה להיפרד ממך. קשה להאמין שאתה כבר לא חי. כל חייך היית כל כך חי, כל כך מלא בחיוניות, מלא במרץ ותנועה בלתי פוסקת של השתלמות. כאילו יש בתוכך מנוע שאומר לך תתקדם, תשפיע, תחנך. אני בטוח שגם עכשיו, בעולם הבא, אתה ממשיך את התנועה של ההתקדמות. כתלמיד חכם שהולך מחיל אל חיל, ואין לו מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. כל מפגש איתך היה חשוב לך. לדעת שאנחנו מתקדמים, שטוב לנו, שאנחנו בכיוון הנכון, לגדל אותנו, שיש לנו שאיפות גדולות. היה חשוב לך לטפח את השאיפות שלנו. וגם אתה בעצמך היית עסוק תמיד בהתקדמות. איך להכין עוד שיחה, איך לדייק את הדברי תורה, איך ללמוד עוד סוגיה, להתפלל עוד תפילה. כל הזמן בהתקדמות, בשאיפה, בהשתלמות. לא זכור לי שראיתי לך יושב סתם ככה בבטלה, בחוסר מעש, בחוסר אכפתיות, בחידלון. היית מחנך בנפשך, במהותך. מחנך את עצמך ומחנך אחרים. התכונה הכי חשובה של מחנך זה האכפתיות. והיית מלא וגדוש באכפתיות מכל תלמיד, מכל אדם, ובמיוחד מכל נכד. כל נכד הרגיש שהוא הכי חשוב בשבילך. היה חשוב לך לדעת שטוב לנו, שאנחנו מצליחים בחיים, שאנחנו מתקדמים, שיש לנו פרנסה, שאנחנו מסודרים. זה חשוב לך כל כך מהנכדים, שהיית יודע בעל פה את כל הגילאים והתאריכים והשמות של הנכדים והנינים, מתוך אכפתיות אמיתית. היה חשוב לך להגיע לכל שמחה, לכל אירוע. היה אכפת לך גם מהגשמיות שלנו, והיית נותן לפעמים סכומי כסף גדולים להרבה מאיתנו, קניית דירה או לדברים אחרים. היית עמוד התורה ועמוד התפילה. עמוד התורה, כל חייך היית בתוך תורה. היית טבול בתורה, מוקף בתורה. קם לתורה בבוקר והולך לישון עם תורה בערב, מוקף בתוך מדרשי חז"ל, בתוך פסוקי התורה, בתוך הגמרות, בתוך המשניות. כאילו אפוף בענן של תורה. כל מפגש איתך, כל שיחה איתך, מתחילה בתורה, מסתיימת בתורה. כל סעודת שבת, כמו שיעור כללי, מסודר, מובנה, רלוונטי, נגיעה בכל נכד, כל אחד לפי הרמה שלו, לפי העניין שלו. היית עמוד התפילה, האהבה שלך לתפילה התבטאה, תמיד היית מגיע ראשון לתפילה, ביצא אחרון. ואני חושב שהצלחת להנחיל את זה לכל הנכדים שלך, את אהבת התפילה. באופן כללי אפשר לומר שהצלחת. היית מחנך בנשמתך והצלחת לחנך את כל נכדיך שהולכים בדרכך, בדרך התורה והמצוות, בבריאות, בשמחה, במאור פנים. עלית למרום בשבת פרשת משפטים, בשעה שקראו בתורה ואל משה אמר עלה אל השם. יהיה לנו למליץ יושר, תיתן כוח, תפעל להשם שייתן כוח לעם ישראל, כוח של גבורה, של עוצמה, לנצח את אויבינו, מתוך כך לנצח על מלאכת בית השם. תפעל להשם שייתן כוח ונחמה למשפחה, שייתן כוח ונחמה לסבתא רבקה האהובה והיקרה שלנו. תהיה נשמתך צרורה בצרור החיים. אמן. קשה מאוד לדבר על רב שלמה בלשון עבר. תחילת תשנ"ב עמדנו בחברותא כמעט כל יום. הגיע לבית מדרש שלנו, כולל של ישיבת חברון, שנת שבתון. אחר כך נשאר, עד לפני חודשיים ומשהו, היינו לומדים כל יום. הקורונה זה היה בטלפון, לפני כן זה היה ממש יום-יום. קשה מאוד מאוד לתמצת בכל צפורות
את הרעיון, את הסגנון, את היכולות המדהימות של רב שלמה בלימוד תורה. החיבור שלו ללימוד תורה, החיבור שלו לכל הכולל, שהוא ראה את עצמו אחד מהתלמידים. רב שלמה שהיה לומד חברותא, היה לומד בעיון גדול, לא מוותר. הוא היה אומר לי, כשאנחנו לומדים, אני צריך לדעת איך אני מלמד את זה. גם כאשר הוא לא לימד. איך לומדים? אנחנו למדנו גמרא, סוגיות, מסכתות. מדברים על אלפי שעות לימוד. מה התירוץ של הגמרא מתרץ את השאלה? מה נקודת הוויכוח בין רש"י לתוספות? כשיש כמה שיטות, הוא רצה להעמיק, רצה ללמוד כמו אברך, בעיון ובהעמקה, ספרים, ראשונים, אחרונים, ואת הכל היה יושב וכותב. יש לו בבית מחברות מלאות, אפשר להוציא מזה ספרים. ואת כל היכולות המיתודיים שלו, יכולות ההוראה שלו, ניצל בזמן הלימוד הזה, ורבות למדתי ממנו גם כן. כיצד בונים שיעור, כיצד לומדים, כיצד מלמדים. חיים ולוז'ינר אומר בספר נפש החיים, רגילים לחשוב שחידושי תורה זה חידושים מופלגים שאף אחד לא אמר לפני כן. טעות. חידושי תורה אמיתיים זה לברר לעומק מה הסוגיה רוצה, מה הגמרא מלמדת אותה. כל דבר בטבלאות להכניס אותו עד הדקויות, מה המקרה, מה הבעיה, מה הדין, מה הטעם. לימוד תורה מעמיק של עשרות שנים. תלמוד תורה כנגד כולם. שלמה מאוד העריך את הבית מדרש, את בני הבית מדרש, היה מאוד מחובר אליהם. תרם רבות גם כן בתחום הצדקה, משתתף בשמחה של כל אחד ואחד, גם ביד רחבה וגם במאור פנים כמובן. מדברים על תפילה, מאוד מאוד התפעל תמיד מהלימוד, מהתפילה בישיבה, רצה דווקא להתפעל בכולל בגלל התפילה הרצינית והאיטית, אמר שכך צריכים להתפלל. יש הרבה להאריך, זמן מאוד קצר. חז"ל אומרים, הגמרא אומרת במסכת שבת קנ"ג, שאל אחד מהאמוראים את השני, איזה הוא בן עולם הבא? אמר לו, פסוק אומר, ואוזנך תשמענה מאחוריך, לאמור, זה הדרך לכו בה. הסביר רש"י, הציבור אומר בזמן פטירתו של אדם, כמו שהאדם הזה יתנהג בחיים שלו, זאת הדרך שצריכים להתנהג. זאת צורה שצריכים ללמוד ממנה. אדם במושגים של הדור שלנו, מצב שלם, בצור תורה, בעבודה, בגמילות חסדים, בכל שלמות, כמו שהעריכו ודיברו פה. זו הדרך שצריכים ללכת בה. זה מה שאנחנו צריכים, והחי ייתן לי ליבו. המטרה שלנו בהספד, אחד מהמטרות ודאי, זה לתת אל ליבנו ולראות יהודי שאפשר בהחלט להגיד תלמיד חכם, שבנה את עצמו בעשר אצבעותיו, את כל הקומה הרוחנית שלו, של תורה, עבודה וגמילות חסדים, בכל תרי"ג מצוות.
חז"ל אומרים, כאשר אדם הולך לבית עולמו, לא מלווים אותו, לא כסף ולא זהב, לא אבנים טובות ולא מרגליות, אלא מעשים טובים, תורה ומעשים טובים. ילכו אלפי שעות לימוד האלה, והמעשים טובים שעשית, ויעלבו אותך, כמו שנאמר, בהתהלכך תנחה אותך, בשוכבך תשמור עליך. זה ילווה אותך למקום הגבוה והעליון, שבוודאי מגיע לך. תתפלל רק, קודם כל אני מבקש בשמי, בשם שאר החברים בבית המדרש, בכולל, אנחנו כנראה, כמובן, טבע הדברים, תוך כדי הלימוד בריתחא דאורייתא, לפעמים מתווכחים, אולי חס וחלילה פגענו, מבקשים סליחה, בטוח ששלמה עושה ככה ביד, כמו שהוא עושה, ודאי שהוא סולח, ואנחנו צריכים לבקש סליחה, ודאי שלא נהגנו לפי כבודך, לפי מה שדיברו ויודעים ומה שאנחנו ראינו, מהזווית הזאת של הכולל. ממש יש לפנינו יהודי, גברא רבא, תלמיד חכם, עשה מה שצריכים לעשות בחיים, דוגמה איך אדם צריך להתנהג. שיהיה מליץ יושר עלינו, על משפחה מפוארת שהוא זכה להקים. ביקרתי בבית החולים איתו, אצלו, כשהוא היה חולה, ראיתי איך סועדים אותו בני המשפחה, איזה נכדים צדיקים, זה רק כנראה מדגם מהנכדים שראיתי שיושבים שם ומחזיקים את הספרים, כל רגע מנצלים, כמו שהסבא עשה. המליץ יושר על אשתו, אלמנה, גברת רבקה, שגלום משהו מיטתו ודאגה לו כל הזמן, במיוחד בחודשים האחרונים. שם מליץ יושר על כל עם ישראל, מילה המוות לנצח, נצח וברכה של דינם על כל פנים. אני רק באתי להגיד תודה בשם כולנו, ברשות מוריי ורבותיי, ברשות המשפחה שלנו, היפה והטובה. אז באתי להגיד תודה, ובאתי למנות אותך, רב שלמה, להיות שליח. נתתי עכשיו שליח, תבוא לפני כיסא הכבוד, וכמו כל השליחויות שלך, שהיו כל כך טובים, כל כך מוצלחים, אני בטוח שגם תצליח על זה, אתה תהיה מליץ יושר שלנו, על כל דבר. אני רק רוצה להזכיר שאנחנו נמצאים בפרשה של פרשת תרומה עכשיו, וכל הפרשנים והספורנו שואל למה צריך כל כך הרבה פירוט על משהו שהיסטורי, וזה לא על בית המקדש השלישי, על מה? זה אומר כי הייתה מסירות נפש. כשכל עם ישראל עשה מסירות נפש זה נצח. הרב שלמה, המסירות נפש שלך זה נצח. זה נצח לכולנו, זה דוגמה לכולנו, ותראה איזה אימפריה הקמת, ברוך השם, שתמשיך את הדרך המדהימה שלך. אז תודה רבה על הכל. תמיד היה לנו קצת ויכוחים, כי תמיד שהייתי אומר לך יישר כוח וכדומה, הייתי אומר, זה לא אני, יש, אתה יודע, אחת רבקה, אתה שמעת עליה, שמתנדבת במכון פועה, אשתי היקרה, הכל זה בזכותה, והיה כשהייתי אומר לה שכוח, אז אתה אומרת, לא, זה בזכותו, זה קצת, אבל תודה רבה לכולם, על ההשקעה, על הדברים. ולסיום אני רוצה להגיד שמידת הדין מתוחה כשבן אדם נמצא ונפטר, וזה מאוד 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 קשה. איך מידת הדין הזאת מסתיימת? אז יש הדעות, כשנולד איזה צאצאני, אז או נכד, זה מידת הדין, מסתיימת על המשפחה.
יש אומרים שזה בעצם לא בלידה, אלא בברית המילה. יש כמה דיונים, אני לא אכנס לזה עכשיו. תוסיפו לי אחר כך טיפים על זה, כמו שרב שלמה תמיד, כל דבר שם הייתי אומר, היה מוסיף לי איזה טיפ מדהים. אבל אם ירצה השם, אני רוצה להודיע לכולם שהקדוש ברוך הוא ידע איזה משפחה אדירה, איזה ראש משפחה אדיר, אז הוא מראש סידר, ברוך השם, שנכד שלי ונין, של רב שלמה ורבקה, ואם ירצה השם, עוד כמה שעות, נכניסו בבריתו של אברהם אבינו בכרמיאל. יש אומרים שאסור להזמין לברית, זה גם דבר שפעם היה לנו דיון. אבל להודיע 3:30, אנחנו מאוד מאוד מבקשים, והכי חשוב שכדי שזה יהיה בעידול, כמו שרב שלמה תמיד עבד, אז תבקש גם הסבא של הילד הנחמד הזה שהביא ברכה והסיר את כל הכללות והבעיות והקשיים, אז הוא יהיה הסנדק. אז כשאתם מנחמים אותו, תבקשו ממנו גם שיהיה ברכה כמו שסדק יכול לברך, ואז זה גם הלכתית יותר פשוט. ההשתתפות בברית, בשבעה, ואם ירצה השם, כמו שהקדוש ברוך הוא פה הראה לנו שאפשר לעשות שמחות משפחה, שמחות ושמחות שמחות, וכולם יהיו, במיוחד לסבתא רבקה יקרה, שגם ראיתי, גם רב שלמה זלמן וגם מורנו על ראש הישיבה הרב שפירא, כשהוא היה מנחם, אז הוא היה, את האישה, הוא היה אומר, גמרנו עם הזה עכשיו רק, ולא לכולם, אבל לאישה הוא אומר, ולא תוסיפי לדאבה עוד. אז זה מה שיקרה עכשיו, יהיה רק שמחות שמחות, יהיה לנו מליץ יושר נהדר, ותודה לכולם על הטרחה ועל השנים הטובות, וזה יביא באופן פשוט גם את המשיח וגם את בניין המקדש במהרה בימינו, אמן. עקביה בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים ויינתך בא לידי עבירה. דע מאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. מאין באת ולאן אתה הולך, למקום עפר למוות ולאט, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא גדול העצה ורב ועליליה, אשר אליך פקוחות על כל דרכי בני אדם, לתת לאיש כדרכיו וכפרים עליו, להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו. אדוני נתן ואדוני לקח, יהי שם אדוני מבורך, והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, והרבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו. קדיש. ויתקדש שם ויכל ולכל בית ישראל ועליו מזכרי ויתברך ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי דוד השם ואינה מכל מלחתה ושירתה ושבחתה ונחמתה ואמירת שעמה ריבו אמן. יש רמה רבה משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ריבו אמן. עושה שלום במרומה ועושה שלום עלינו ועל כל ישראל ריבו אמן. כאן באות רשעים תראה מקסים עליון שמת מעונך לא תאונה לך רע ונגע
הבא לידי עבירה, גם מאין באת לנו, פנימי התעתיד, תן דין וחשבון מאין באת, אתה הולך במקום החיים וכולי. ולפני מי התעתיד ליתן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא גדול העצה ורב עליליה, אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם, לתת לאיש כדרכיו וכפרים על עליו להגיד כי אשר אדוני צורי ולא עוולת בו, אדוני נתן ואדוני לקח שם אדוני מבורך, והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית וירבה להשיבה פה ולא יאיר כל חמתו. קדיש. אמן. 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 יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה. אמן. ויתקדש שמי רבה, ועל מה דהו עתיד להתחלתה ולהחיה מיתיה ולהסתה ידו לחיי עלמה, ולבני קרתת ירושלם ולשכלל לחיי בגבי, ולמערה ופולחנה נוכרה נערה, ולהטבה פולחנה נשמעיה להתרה, וימליך קודשה ברכו במלכותי ויקרי, וחי יכון ומכון עוד חיי מלכות בית ישראל, בעל הארץ זמן קריב אמרו אמן. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו, אלא מן כל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה תאמין דעתה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמעיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע, מאירים ומזהירים לנשמת אברהם שלמה בן יוסף נתן שהלך לעולמו, בעבור שבני משפחתו מתפללים ונותנים בלי נדר צדקה בעד הזכרת נשמתו בגן עדן, תהי מנוחתו לכן בעל הרחמים יסתירהו בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתו, אדוני הוא נחלתו, וינוח בשלום על משכבו, ונאמר אמן.